עכשיו ככה. על רקע התחקיר הצהלי שיפורסם בחודש הבא הערב, אנחנו מביאים פרטים חדשים על מתקפת חמאס ב-7 באוקטובר. עד כה השיח דיבר על פלישה של כ-3,000 מחבלים לישראל מרצועת עזה. גורם צבאי טוען באוזני היום שמדובר בפלישה של 4,000 מחבלים, כלומר 1,000 מחבלים יותר ממה שהיה נדמה לנו עד כה. נקודה נוספת, המחבלים פלשו לישראל בשלושה שלבים, שלושה גלים, לא בבת אחת. הגל הראשון ב-6:30 בבוקר, הגל השני בין השעה 8-9 בבוקר, ובסופו של דבר גם הגל השלישי בשעה 10 בבוקר, כעבור זמן קצר. נקודה אחרונה שאנחנו יכולים לפרסם ולא דברים נוספים, ביישובי העוטף, בערים הגדולות, בבסיסי צהל ובמסיבות נובה, נספרו 40 זירות לחימה בו זמנית מול המחבלים. הגורם הצבאי מעריך באוזנינו שכדי להתמודד עם 40 הזירות האלה של הלחימה בו זמנית, צהל היה צריך לארגן כוח של כאלפי לוחמים כדי להתמודד עם אלמנט ההפתעה. בפועל, בשלבים הראשונים, היו שם כמה מאות בלבד. אלה הפרטים שאנחנו מפרסמים הערב. יכול מאוד, אני לא... לא בטוח שזה רק אלפי לוחמי חי"ר שעומדים עם נשק. אם היו כמה מסקרים טובים שמגיבים בזמן... לא, ברור, ברור. זאת אומרת, אלפי לוחמים זה אם אתה עכשיו עושה אחד מול אחד, כי שלנו שווים פי 100 משלהם. הערה מצוינת. אבל זה, חוץ מאלפי לוחמים, שים גם כמה עשרות, עשרות בודדות של מסקרים באוויר. מסוקי קרב. ואתה מחסל את האירועים, כן. ואתה מחסל את האירועים האלה. אין ספק שכל הזמן הצבא התכונן לאיום של חדירת מחבלים, של חוליה, 2, 3, 20, 30, 40. אף אחד לא חשב לרגע שיחדרו פה 4,000, שזה כמעט, כאילו, זה התקפה כמעט אוגדתית. זה שינוי תפיסה. זה קרה עם החמאס, כנראה הם לא יוכלו לעשות את זה בשנים הקרובות. אני לא מסכים, דדי. אגב, הצבא לא עושה הבחנה, זה אני רוצה להגיד. עוד משפט אחד, צריך להיות מוכנים לאירוע שכזה מהצפון, מהמזרח ועוד ממקומות אחרים. זה מייצר שינוי חשיבה, המחלקות הקונות הן חשובות, אבל צריך להסתכל על זה גם ברמה אחת מלמעלה. וגם פה אני חושב שחיל האוויר עם מסקרים מותאמים, לא מסוקי קרב כנגד טנקים, אלא מסוקי קרב כנגד המון מוסת, זה להתכונן לדבר הזה. רגע, מיד נעצור את... רועי, שרון, אני רוצה לומר לך, כשהם אומרים 4,000, אומר לנו, שאלתי את אותו גורם אם זה גם אזרחים ולא רק נוחבות, הוא אמר מבחינת מדינת ישראל, מבחינת הצבא, כל מי שחצה את הגדר באותו יום הוא מחבל. זה לא משנה, על מדים, עם מדים, בלי מדים, מחבל, ולכן, וזו הערכה מדויקת מספרית. פשוט זה... זה קשור גם למידור שהחמאס נקט. היו את האלה שיצאו באקט הראשון, הם היו שותפי סוד. חלקם שותפי סוד של חצי שעה, אבל שותפי סוד. אלה של, שנכנסו אחר כך ב-8, הם לא ידעו לפני. ולכן אמרו להם, באקט השני, כנסו עכשיו, הכל לא פתוח. ואז יש את אלה שאת מתארת, החמולות, הבוזזים, מבחינתנו כולם מחבלים, ברור. אבל מבחינת היכולות והפיקוד והשליטה, אנחנו עשינו חשבון כמה שותפי סוד היו לאירוע הזדוני הזה. ובאיזה שעות? והגענו, לא, לסביבות 15,000 שותפי סוד. כן, יש מה שנקרא נוחבות, ויש תומכי לחימה, ויש בני משפחות. לאורך הלילה הזה היו כ-15,000 שותפי סוד, ואף גורם מודיעיני, מה שנקרא יומינט, לא ידע לחלוק את המידע הזה עם מדינת ישראל. היה לנו... אני רוצה להגיד לך, אבל שנייה רגע שהגלים... 15,000 בחמאס? אני וגם... לא, מעגלים, כן? יש לך 3,000 נוחבות. חצי מהכוח הצבאי שלהם. לא, אתה לא שומע. למשפחה. 3,000 נוחבות. יש תומכי לחימה, אלה שמסיעים, אלה שמאהבים, אלה שמחמם זה, אלה שעוזרים להוריד לפה. יש את הבני משפחה שלהם, אשתו, אמא שלו, סבתא שלו, דודה שלו, ואין רייך. לכבוש את ישראל, מה? הוא לא אמר לה שהוא הולך עכשיו לתרגיל. אני אגיד לך זה יותר מזה, אנשים שולחים להתאבדות, תקשיבו, אנשים שולחים, הם יודעים שולחים להתאבד. כן. מעשי התאבדות. ברור. אז לא שהם משתפים את הבני ובנות הזוג. משתפים. הם אומרים, אנחנו הולכים. עכשיו, אני וגיא באים מהעולמות האלה, תקשיבו, 15,000, עזבי לך, 150. אני עושה לך הנחה, הלכתי אחוז. 150. איך ייתכן, מודיעינית, איך ייתכן, שלא היה מקור, אם לא 10, אם לא 100, מישהו שיספר. הזה. עכשיו, אני טוען, אנחנו לא יודעים, כי יש תחקיר, מה לעשות, שאנחנו לא נוכל לעסוק בו, כי הוא היה חלק המסווג, התחקיר המודיעיני. כן. שאני אומר, בטוח שהיו פה מקורות שירימו טלפון, או
שידרו באמצעים ודיווחו. מה עשו עם הדבר הזה? למה זה נעצר? למה זה עבר? קצר, חברים, קצר. קודם כל, מה שאמרת לגבי הנוחבות או לגבי הגלים האחרים, לא נעים לי להגיד, יכול מאוד להיות שאחרי שהם הבינו בשעה... שהכל פתוח. שהכל פתוח וזה מצליח. האנשים שבכלל תכננו להגיע, הגיעו. לא אמת, אתה לא זוכר את השיחות טלפון לאימא, לאבא. זה דבר ראשון. דבר שני, לגבי ההתאבדות, אני מכיר שרוב הלוחמים שם, אבל זה ממה שאני מכיר ממקורות אחרים, ממש לא התכוונו להתאבד. הם רצו לחטוף אנשים ולחזור חזרה. זה כבר לא ההתאבדויות של פעם ירוץ. לא, זה לא שהידים. אגב, זה לא לוחמי סיירת מטכ"ל. תגיד לי, מה אתה חושב שם? זה לא רצו. אבל הם התכוונו לחזור עם חטופים. הם באים ומתפארים בפני השכנים, אומרים לנו, מחר יוצאים לפעולה, והנה זה קורה. לא, לא. אנחנו באים מהעולמות האלה, אנחנו יודעים מה זה. הרבה מהחקירות שהם מבחינתם באו, עד שהם לא יצאו לפעולה, הם חשבו שהם באו לעוד תרגיל. נכון. כשהם הגיעו לתרגיל, ולכן חברים, חלקם לפחות לא יכלו להיפרד מהמשפחה. חברים, בחמאס, בחמאס הם מבינים. חברים, חברים, בואו ניקח בזהירות את כל המידעים האלה. בסדר? מה הם אמרו בחקירות? מה הם לא אמרו בחקירות? בואו ניקח בזהירות את כל המידעים האלה. היה מספיק יכולת שמידע אנושי יגיע לפה. זה הכל. לא היה צריך להתאהב בזה שחמאס מורתע. האם צה"ל ביטל בתחילת המלחמה מבצע לחילוץ חטופים, כפי שטוען רב סרן במילואים עידו נורדן, כך לבטא את שמך, בספרו בשם בעל הבית, עידו שירת בשבעה באוקטובר בבור בקריה, נציין שאת הפרסום הזה מתוך הספר הביא העיתונאי אריאל כהנה. שלום לך. שלום, קודם כל רפואה שלמה לפצועים, אני חושב שהיה פרפואה קשה. מה המידע שאתה מפרסם בספר? המידע הוא מאוד פשוט, וקודם כל צריך להבין, הסיפור הזה הוא חלק מספר שלם, מהרבה מאוד סיפורים, שהקונוטציה, ההקשר שלהם, הוא בבחינה של שלטון הפקידים, גם האזרחי וגם הביטחוני, במדינת ישראל. ופה יש דוגמה מאוד מאוד חדה וחריפה, שהיא גם כואבת לכולנו, על כיצד דרג מבצע, דרג שהוא פקידותי, במקרה הזה דרג פקידותי ביטחוני, הרמטכ"ל, מקבל החלטה על דעת עצמו לבטל מבצע שלעניות דעתי, ואני חושב שהציבור ישפוט, אני חושב שהיה ראוי להביא אותו בפני מקבלי החלטות, קרי הדרג המדיני הנבחר, ושהוא יקבל את ההחלטה. אני לא נכנס לשאלה המבצעית, אני נכנס רק לשאלה אחת, האם הדבר הזה, מי שצריך לקבל החלטה על מבצע שכזה, זה הדרג המדיני הנבחר ולא... אני שוחחתי עם גורם מסוים היום, והוא אמר, תקשיבי, קודם כל, בשלב ההוא, צהל בכלל עוד לא היה בעזה. להכניס למבצע, לתוך שיפה, אתה מעמיד בסכנת נפשות קשה, הרבה מאוד לוחמים. דבר שני, הוא אמר, המידע המודיעיני היה קלוש, הוא לא היה כזה סגור וידוע וברור מה נמצאים שם, מה לא נמצאים שם. אז יכול להיות שהיה מידע, ויכול להיות שמישהו דיבר על אפשרות לפעולה, אבל אולי זה לא היה בשל, זה לא כפי שזה בא לידי ביטוי. נגיד שבספר זה יותר קל מאשר במבצע עצמו. נגיד שני דברים. קודם כל, ברור שמבצע בסדר גודל כזה, יש בה הרבה מאוד סיכון גם באנטבה. סכנת נפשות, מה זה? סכנת נפשות גם באנטבה. כשנסעו, טסו לאנטבה, לקחו בחשבון שיהיו עשרות נפגעים, גם מהחטופים וגם מהלוחמים. זה ודאי מבצע מורכב מאוד. האם המבצע הזה היה מבצע משמעותי? שוב, זה מידע שהביא אותו, מידע של אחרי תחקיר עיתונאי שהביא אותו אריאל כהנה מישראל היום, זה לא מידע שאני פרסמתי. אתה מפרסם את זה בספר. מה שאני פרסמתי בספר זה משהו אחר. אני פרסמתי בספר את העובדה שהיה מבצע. המבצע הזה היו שם, ידענו מראש, ידע צבא הגנה ישראל שיש חטופים בבית החולים, ושהמבצע הזה הורד מסדר היום על ידי הרמטכ"ל מבלי להגיע לדרג המדיני. זה מה שאתה פרסמת. זה מה שאני פרסמתי. מה שאריאל כהנה הביא מידע מגורמים בצבעים בכירים מאוד, הוא אמר, תראה, קודם כל, במטה הכללי לא הייתה תמימות דעים לגבי המבצע הזה. שני אלופים תמכו במבצע הזה, והרמטכ"ל וראש אמן התנגדו. זאת אומרת... אז דווקא על אחד האלופים. זה כבר אומר, מבצע שבא לדיון בפני אלופים עם הרמטכ"ל וכו', זה לא מבצע קטן וזה לא משהו כזה שרק... רגע, אני רוצה להקריא ברשותך את התגובה של דובר צה"ל. היא מאוד ברורה. בניגוד לפרסום, לא מדובר במבצע שבוטל.
אלא בתכנון מבצעי שלא היו לו תנאים מבצעיים ומודיעינים מאפשרים, ולא היה מודיעין קונקרטי על מיקום החטופים, ועל כן הוא לא יצא לפועל. צה"ל מציג את תוכניותיו המבצעיות לדרג המדיני וחפוף להחלטתו. כל ניסיון לטעון כי הרמטכ"ל לא קידם פעילות לחילוץ חטופים הוא משולל כל יסוד. זה מתכתב עם הדברים שאמר לי אותו גורם, שהוא לא דובר של הרמטכ"ל. הוא אמר לי דברים מאוד ברורים בהקשר הזה. מה אתה אומר? קודם כל, רק, זה לא כל ההודעה של דובר צה"ל. דובר צה"ל אמר גם את הדברים הבאים, וצריך לראות רגע את הסתירה בתוך דברי דובר צה"ל. הוא אומר, מדובר ברעיון מבצעי שלא היה בעל התכנות מבצעית או מודיעינית למימוש, שכן לא היה מידע על המצאות חטופים בבית החולים. ואם היה מידע כזה או תוכנית הייתה מתקדמת לכדי מימוש, המבצע כפי שהוצג היה מביא להרג חטופים ולפגיעה בביטחון כוחותינו. אז רגע, יש פה איזושהי סתירה. לא, אני לא מסכימה. אין פה סתירה. אם אתה אומר שבמבצע הזה, זה מבצע שבו יש סכנה לחטופים, זאת אומרת שאתה מבין שיש שם חטופים. לא, הוא אומר באופן תיאורטי שבשלב הזה, אם זה היה. לא, חלילה, אנחנו, תשמע, זה דיני נפשות. אני יכול לנסות לפתור את הסתירה? כן. כי אני זוכר גם את המקרה הזה, וזה יותר ממקרה אחד, שאני זוכר בתחילת המלחמה שהיו הזדמנויות, או היו מידעים מודיעיני על המצאות של חטופים, ובסוף כשזה מגיע עם התוכניות המבצעיות והן עולות למעלה, עוד לפני הרמטכ"ל, מבינים שגם החטופים יהרגו כאן וגם הלוחמים לא כולם יחזרו הביתה. ולכן כשהגיע המידע הזה במקרה של שיפה, אני זוכר את זה, הם לא הגיעו לשם באופן סטטי, הם הגיעו לשם כמו סוג של תחנת מעבר, חטפו אותם מישראל, העבירו אותם לשיפה ומשם חילקו אותם. פיזרו לכל, אותם. כן, פיזרו אותם למנהרות, לכל מיני דירות. ובשלב הזה להכניס את הכוח, נגיד כוח מיוחד של סיירת מטכ"ל, נקרא לו, אני לא נעים לי להגיד, בלי שיודעים באיזה חדר אני רוצה להגיד עוד משהו, ואין מעטפת סביב זה, לא היה למבצעים האלה שום התכנות, ולכן ככה זה עובד. הדרג המבצעי אומר אין לזה התכנות, ולכן אני לא מעלה את זה לדרג המדיני. שיש התכנות מעלים לדרג המדיני. סליחה, אני רוצה להגיד עוד משהו. בדיוק דיברנו על כמה לא ידענו כלום ושום דבר על הכוונות של חמאס לתקוף. ובשמונה, בתשעה, עשרה באוקטובר, עד שהתבססנו ברצועה, לא ידענו כלום ושום דבר. עדיין, ידענו קצת, לא ידענו מספיק. אז אני רק אומר, רק שים לב שאני אומר... ואני אגיד לך עוד משהו יותר מזעזע. אותו דבר. אני אגיד לכם משהו יותר מזעזע. כמה זמן אנחנו בעזה? 8 חודשים? פרוסים שם יפה? איפה סינואר? עכשיו אני אענה, כי יש פה כמה סוגיות. כן. אני לא נכנס לפן המבצעי, וגם יש דברים שאני לא יכול לדבר עליהם באופן טבעי. נכון, היית בבור אבל. באופן טבעי. רגע, היית בבור באותה 7 באוקטובר? ואני רק אגיד... עזוב רגע את הכל. מה היה שם? רגע, אני רק אגיד באופן אחראי, ואני עומד מאחורי כל מילה שאני אומר. ידענו באופן ודאי שיש שם חטופים. וגם כשרועי עכשיו אמר, הוא לא הכחיש את מה שאני אמרתי, שהיו שם חטופים. אוקיי. ולעומת זה, דובר צה"ל כן קצת מכחיש. אבל אני לא אכנס לזה, כן, לא בא לדיון מול דובר צה"ל. אוקיי. כי הדיון שאני שם על השולחן הוא לא דיון מבצעי. אני לא בא לדבר על הפן המבצעי הצבאי. הדיון ערכי? הוא דיון ברמה ששוב פעם, אני בקונוטציה... מי בעל הבית? מי בעל הבית, בדיוק. אוקיי. וזה דיון שהוא הרבה יותר עמוק. והוא דיון הרבה יותר קריטי, כי אנחנו נמצאים... מה אתה אומר, שהרמטכ"ל לא רצה לשחרר חטופים? שנייה. לא, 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 זה לא מה שהוא אומר. אתם עשיתם סלט מכל הסיפור הזה. רגע, נכנסתם כאילו לשיפה, ועוד שנייה נדבר באיזה חדר הם היו. הוא אומר משהו פשוט, הוא אומר לדעתו, דעתו, הרמטכ"ל לא סוברני להחליט לא לשחרר חטופים, תקשיב מה הוא אומר, אז לא אנחנו מסכימים לו, רגעי רואי, אני אגב חושב שהוא טועה, אני חושב שהוא טועה, חבר'ה, הרמטכ"ל הוא מפקד הצבא. צריכה להיות איזה בשלות מינימלית, עזוב את הבשלות, הוא מפקד הצבא, אנחנו אוהבים את זה, לא אוהבים את זה, הוא מפקד הצבא, כל דבר מבצעי שמגיע אליו בסמכותו לעצור אותו, או משתו להעביר אותו, אם הוא עוצר אותו, הוא עוצר אותו, וזה נגמר. הוא אומר שלרמטכ"ל לא הייתה סמכות, אולי מוסרית, אני לא יודע, שבעניין של חטופים, למרות שגם הוא לא רצה לאשר, היה צריך להמשיך את זה לגלנט ולנתניהו. אני אומר לך שזה לא רלוונטי. מה ציפית שנתניהו וגלנט יעשו אותו? ישבו איתו על התצה, כדי לו לא, תבואו מפה? לא, לא, לא. זה בדיוק מה שאני רוצה לומר. תראו,
אני לא נכנס לשאלה המבצעית, אם היה צריך לעשות את המבצע או לא היה צריך לעשות את המבצע. אוקיי. זה בכלל לא שאלה. אין לך אין גם את הכלים. אין לי את הכלים להכריע. אוקיי. אני רק יודע דבר אחד. קודם כל, מדובר פה במבצע משמעותי. מבצע שיש בו דיון במטכ"ל, ויש שני אלופים שאומרים לא, כן, וכאלה שאומרים שלא. לא, אבל התגובה אומרת רגע, פה שעוד לא הייתה הבשלה רגע, בכלל. אז אני אומר, וכשעומד, וזה גם מידע שמביא אותו אריאל כהנה, אוקיי. אומר, תת אלוף דן קולפוס, אומר, אני עבדתי על המבצע הזה 24/7 במשך כמה ימים. אני חושב גם היום שהיה צריך לבצע את המבצע הזה, אז אני, ממש, ואני שוב פעם, ממה שאני גם מכיר, ואני לא יכול לפרט, אני חושב שהמבצע הזה הייתה לו רמת בשלות כזאת, שמן הראוי שדרג מדיני, יש בו. פה משמעות אסטרטגית. שחרור חטופים זה לא... רגע, קצר. אני מודה שאולי זה חורג מהפרשנות בפאנל. יש לי בעיה גדולה עם פרסום הדבר הזה בספר, במועד הזה, לפני תום התחקירים, בעיניי עוול נוראי. אני בכלל נכנס לסוגיה אם היה נכון או לא נכון. בסוף, עם כל הפשלות שהיה בצהל, בכמה ימים שאחרי הדבר הזה, אתה, זה כאילו לבקר איזושהי החלטה לא מקצועית. האם להעביר, לא להעביר. חבר'ה, יש פה אירוע מטורף, ואנחנו נמצאים כמה, שבוע, שבועיים אחרי שהאירוע הזה קרה. אוקיי. אני חושב תודה. ש... אז אני רואה את זה בסדר. תודה, לא, אני חייבת לך. תודה. ואני... אז תכף תוסיף מילה. תכף אני פשוט לא חייבת לעבור לכן ביאר, כי תכף יזיזו אותו. כי אני חייב להתייחס ל... אתה תתייחס, מיד ברשותך. חוזרת לזירת הנפילה, חן ביאר, הכתב"מים בחורפש. כן, שרצה. עידו, היה חשוב לך להוסיף מילה לסיום, ונחתום את האירוע הזה. כן, כי הנקודה פה היא לא הסיפור הנקודתי הזה. הנקודה פה היא נקודה של שיטה, ולא סתם, היה חשוב לי כן להוציא את הספר, דווקא בנקודת הזמן הזאת, כי אנחנו בפני מערכה מאוד מאוד כבדה של מדינת ישראל. אולי הכי כבדה שמדינת ישראל התמודדה איתה אי פעם. ודווקא במערכה הזאת, אם אנחנו לא נגיע, ושאלתם איך הגענו לאירוע הזה של השבעה באוקטובר, כי סביב שולחן המטה הכללי יושבים אנשים עם אותה תפיסת עולם. וסביב השולחן של המטה הכללי יושבים אנשים, וזה לא רק שם, דרך אגב, זה כל המערכות השלטוניות שלנו, כל המערכות, אנשים, ואנחנו רואים את זה באולפנים, שיש להם תחושת עליונות ויוהרה כלפי נבחרי הציבור, ולכן הצורה שבה הם מביאים את הדברים לנבחרי הציבור, okay. והצורה שבה הדברים נידונים סביב השולחן, היא בעייתית, לכן זה המקום להגיד. לא, נסכם. תודה רבה, אני רוצה לחזור.